עוברים דירה, מעבירים משרד, משדרגים לווילה, מגיע לכם מזל טוב. לא מגיע לכם כאב ראש, ריצות, שיחות טלפון, חתימה על חוזים, הלוואות ומה לא. תנו לנו לחסוך לכם לפחות בנוגע להובלה. נעים להכיר. ביג מובינג, שירות הובלות אריזות, פירוק והרכבה לכל הארץ. שיחת טלפון אחת ומתחילים להזיז עניינים. מגיעים עד אליכם ועושים רשימה של התחולה. רוצים עזרה באריזת התחולה? בשמחה. צריכים שירות הרכבה או פירוק של רהיטים? אין בעיה. משהו לא נכנס למעלית? נביא מנוף. אצלנו תוכלו לרכוש ציוד לאריזה עצמית במחירים מעולים. צוות מקצועי, מנוסה וחיובי. אחריות מקיפה לכל התחולה. עבודה מהירה, שקטה, עם מינימום הפרעה לשכנים. בקיצור, כל מה שצריך כדי שההובלה שלכם תעבור בהצלחה. ביג מובינג. הובלה גדולה, דאגות קטנות. התקשרו עכשיו.